ישמעיה ממשיכים בזוהר הקדוש. כמה עם ישראל עכשיו צריכים את הזוהר, כמו שכתוב באליהו הנביא אומר לרבי שמעון, אומר לו בידי יבכון בהתגלותה ברחמי, זה לדרה בתראה, זה הזוהר הזה בשביל הדור האחרון, ובזכות בעזרת השם הזוהר הקדוש נזכה לגאולה ברחמים. ואתמול ראיתי סרטון משהו מדהים, שאחד היה לו בבית קליני והוא הגיע לישיבה, הוא היה סוחר סמים, הוא היה במאפיה, סוחר סמים. הוא הגיע לישיבה של מעלה, רואה את הסבא שלו, כי הסבא שלו התפלל עליו. הוא מספר הכל, קיבלתי את הסרטון אתמול. 9 דקות הוא מספר, 9 דקות, הוא מספר את כל הסיפור, שהיה לו מוות קליני, הוא עלה למעלה, איך שהוא הראה את הסבא שלו, הוא הגיע לישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בר יוחאי אומר לו, למה? הבאתי לכם מתנה ואתם לא משתמשים בה, למה? למה אתם עושים את זה? מה מתנה? אומר הזוהר הקדוש. הוא מתחנן עיניו, אתה חוזר, אבל תיזהר. דקה, 2 דקות, כמה הוא מבקש? 3 דקות זוהר הוא מבקש ממנו. מתחנן אליו, לפחות. אמר, אין לך זמן? 3 דקות זוהר כל יום, אין לך זמן? זה לא יכול להיות. משתבח שמו, כמה צריך לחבב את הלימוד הזה, שאנחנו ברוך השם משתדלים, משתדלים חצי שעה. לא תמיד יוצא, אבל לפחות בוא נגיד 20 דקות לפחות. למה הוא אומר 3 דקות? זה המינימום שמצריך? לא, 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 זה אין מינימום. הוא אמר לו אפילו דקה. אפילו דקה, אין מינימום. אפילו דקה אמר לו. רק להגיד לך, הוא רוצה להגיד לו, לא מבין. כזה עוצמה הזוהר, אפילו דקה ביום זה הרבה. מה זה הרבה? הכוונה זה הרבה. יש שכר לזה. בדיוק. אפילו דקה ביום בזוהר, זה טוב. אז כל שכן, אם אתה עושה 2 דקות, 3 דקות, משתבח שמו, פה מינימום איזה 20 דקות, אנחנו משתדלים חצי שעה, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. לכן כמה צריך לחבב את הלימוד הזה של הזוהר הקדוש, ובין היתר, זה הגאולה ברחמים, אבל תתאר לעצמך, בין היתר אתה משמח את רבי שמעון. אתה יודע מה זה לשמח את רבי שמעון בר יוחאי? דבר גדול מאוד, אתה משמח אותו. אתה משמח אותו, כי הוא עכשיו, הוא אומר מה, אני מביא לך מתנה ואתה לא משתמש בה? מה קרה לך? זה מתנה, זה מתנה, זוהר הקדוש, זה מתנה. אז בבקשה, תשתמש בו. אז בסייעתא דשמיא, נראה עכשיו את החידוש של רבי אבא. רבי אבא הוא היה היחיד שרבי שמעון נתן לו רשות לכתוב את הזוהר הקדוש. ויש אומרים שהוא חי 400 שנה. הוא הגיע עד התקופת של האמוראים. באמוראים קוראים לו רב. לכן כתוב בתוספות שרב, תנא ופליג. זאת אומרת, רב הוא יכול לחלוק על תנאים. איך יכול להיות שרב חולק על תנאים? כי למה? כי הוא היה מהתנאים, הוא רבי אבא. אז בואו נראה את החידוש של רבי אבא בסייעתא דשמיא. כי כל פעם שכתוב פתח, זה כאן החידוש חדש, שלא התגלה. פתח רבי אבא. הוא אומר, הוא בא לפרש מה שכתוב בים שעשה שלמה. אתם זוכרים? בואו נעשה תזכורת. בים של שלמה זה במלאכים א', במלאכים א' כתוב ששלמה המלך עשה ים. מה זה הים? איפה שהיו טובלים. הים הזה היה מוחזק מ-12 בקר. 12 בקר, 4 כיוונים, כל 3 בראש של הכיוון. למשל, 3 בכיוון של בוא נגיד מזרח, 3 בכיוון, בראש שלהם, בכיוון מערב. 3 בכיוון דרום, 3 בכיוון צפון, זה הראש. אחוריים ביתה, כל האחוריים של הבקר, הם היו ביחד, ועל זה הים. זה היה ממתכת, כאילו נחושת, כן, נחושת. לא חושב שזה היה זהב, לא זכרו לי שזה זהב, אבל זה היה חזק. וזה היה מחובר למעיין, משהו מדהים. מדהים, דרך הבקר, כמו צינור כזה, מחובר למעיין, והיה ממלא את הים הזה. את הים הזה, זה היה ענק. ענק, והכהנים היו טובלים בזה. זה היה המקווה שלהם, הים הזה. עכשיו הוא הולך לדבר על זה. רבי אבא הולך לדבר על הים הזה, שכתוב, זה כתוב, מי שרוצה לראות את זה, זה כתוב במלאכים א', בפרק, פרק ו', פרק ז', 2 פרקים האלו, זה כל בניין בית המקדש. הראשון. בניין בית המקדש הראשון. אז כותב, אז אומר רבי אבא, מה שכתוב בים שעשה שלמה המלך, היה דוגמת הים של מעלה שהוא סוד המלכות. איי, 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 איי. מי שזכה לטבול בים הזה, הוא במלכות.
יודע מה זה? כאילו נולד מחדש. נולד מחדש. המקווה היום, המקווה היום, מי שזוכה, מי שזוכה, ועושה לשם שמיים, זה אפילו יותר. זה הבינה. זה הבינה. למה? כי מקווה, כמה זה, כמה זה גמטריה מקווה? זה שם קנה. היום זוכה יותר מהים הזה? היום, אני אגיד לך, כי כתוב באריזל, שפעולה שעושה אדם היום, זה שווה יותר מהתנאים. וואו. שווה יותר מהתנאים, צריך לדעת את זה. ואתה לא יכול להשוות. בדור שלנו, שכל כך יש הרבה תאוות, או כל כך הרבה קשה. ניסיונות. כמה פרנסה כזה? פעם, המינימום שאתה יכול לחיות, אין לך בעיה. יש לך בית שקיבלת מההורים שלך, זה נקרא בית חתנות. מה זה בית חתנות? אתה מתחתן, אבא שלך יש לו שדות, בונה לך בית. נו, מה זה? מה נשאר לך עכשיו? מה צריך עכשיו? צריך כמה ירקות למכור כדי להתפרנס? מה צריך? לא צריך הרבה. היום זה קושי הפרנסה, תראה את השכירות, מי שאין לו דירה כמה שכירות, ומי שיש לו דירה כמה הוא משלם עכשיו משכנתה, וזה, וזה, ואין לו מפסיק. וארנונה, ולא יודע מה, ומים, וחשמל, ופרנסה, וחתונות, הבנת? איפה מתי ילמד, הבנת? לכן אומר, אדם שעוזב את הכל, ומוסר נפש כדי לבוא ללמוד, אז הוא אומר, וכל מעשה שהוא יעשה, אם זה ויתור וכו', אומר זוכה שהמעשה יהיה חשוב יותר מהתנאים. שנבין. לכן אל תתפלא, אל תתפלא שהיום יהיה מעלה גדולה. על פקל קומנים, אני חוזר לרבי אבא. אבל העבירות לא התחשבנו איתו? רגע, אנחנו במצוות עכשיו. איך זה נראה? אנחנו במצוות עכשיו. בואו נראה מה אמר רבי אבא. זה שאתה סדרתי. מה רבי אבא הולך להגיד על הים. על המקווה לא סיימת. נכון, כי המקווה זה גמטריה קנה. קנה זה 151. זה שם קדוש. זאת אומרת שהקירות... הקירות של המקווה צריך לכוון על קנה, זה שם קדוש, זה אקיה במילוי ההין. אקיה במילוי ההין זה כמתחיל המקווה. המים עצמם זה אב. מה זה אב? זה אבא. אז כביכול אתה נכנס בתוך אבא ואמא. אתה יודע מה זה? אתה נהיה חדש. נהיה חדש. לידה מחדש. לידה מחדש. לכן אומר הבעל שם טוב הקדוש. וואו, כמה חייבים לו טובה. כמה חייבים לו טובה לבעל שם טוב הקדוש, שהוא היה אוהב ישראל, וכמה הוא פעל לדברים טובים. אחד מהדברים, שהוא פעל שהמקווה לפני התפילה, זה ייחשב לך תענית. אז אם אתה הולך למקווה לפני התפילה בשחרית, כאילו התענית, כאילו עכשיו עשית תענית. זה דבר גדול. אז זה לגבי המקווה. אני חוזר עכשיו לים. אומר הים זה סוד המלכות. זה השכינה. הוא אומר ואמר מה שכתוב היעס את הים מוצק. כך כתוב בפסוק, במלאכים, פרק ו'. כתוב ששלמה המלך עשה את הים מוצק. זה מלאכים א', יש מלאכים ב', זה מלאכים א'. אומר, וכתיב עומד על שני עשר בקר, כמובן 12. הם סוד י' ב' מלאכים ששמותיהם מפורשים לאל וכו', אבל זה לא רק מלאכים. זה גם סוד של ה-12 פרצופים, שכל עולם ועולם יש לו 12 פרצופים. זה הסוד של 12 חודשים, שזה במלכות. זה הסוד של 12 שבטים, זה גם כן הסוד גדול. אומר שלושה פונים בצפונה, הנה מה שהסברתי. שלושה פונים צפונה, זה הראש. אז מי זה? עכשיו בואו נראה את השם של המלאכים האלו. עכשיו חוץ מכל מה שאמרתי, חוץ מזה 12 מלאכים. עכשיו, מה הם המלאכים של צפון שזה גבורה? מה הם? שליחה גבריאל, השתי מלאכים האלו אסור להגיד את השם, כי זה מותר להגיד את השם שזה שם של בן אדם. אז הראשון זה גבריאל. השני אני אגיד בשתי מילים, אבל תבינו. השני זה צדקי, צדיק דלת קוף יוד, וגומר עם אל. זה השני. השלישי זה חסדי, חת, סמר, דלת, יוד, וגומר עם אל. זה השלושה בצפון. עכשיו, ושלושה פונים ימה. מה זה ימה? מי יודע מה זה ימה? זה כתוב בתורה. מערב. חזק וברוך. ימה זה המערב. סילווסט. אומר, מי זה? אז נוריאל. זה מותר כי זה שם של בן אדם. נוריאל. השני זה יופי,
יוד וו פי יוד אל. השלישי זה ענה עין נון אל. ושלושה פונים נקבה. מה זה נקבה? זה דרום. נקבה זה דרום. או מצפונה ונקבה. נכון מה שכתוב בפסוק? נקבה זה דרום. אז מי זה? אז הראשון בדרום שזה החסד. הראשון זה מיכאל. השני זה קדמי קוף דלת מם יוד אל. אחרי זה השלישי פד פדלת ואחרי זה אל. זה השלישי. ושלושה פונים, מה נשלח לנו? מזרח. מזרח. מי זה? הם רפאל. רפאל זה השם של הרפואה. זה מזרח. אומר השני זה רזיאל. זה מותר, זה שם של בן אדם. והשלישי זה סטור, זה סמך. כי השלישי זה קצת שונה, זה לא אל. זה סמך, פט, וו, רש, יוד כה. יוד ובסוף ה. זה השלישי. מה זה? כי זה מזרח. איך? זה מזרח. מזרח זה תפארת. מה השם שלו? תת, לא, זה מסכים סמך. סמך, תת, וו, רש, ואחרי זה יוד, ואחרי זה ה. בסדר? והים עליהם, והים הוא המלכות עליהם. מלמעלה היינו המלכות. לכן, התחיל הכתוב מצד צפון, לפי שהם תיקון המלכות שבניינה, ותיקונה מהגבורות שבצפון. אז למה הפסוק התחיל בצפון, זה הגבורה? כי המלכות, התיקון שלה זה הגבורות. וכתיב, ואת הבקר שנם עשר תחת הים. מדע, זה הבקר. אומר מפרש מה שכתוב עומד על 12 בקר. מי זה המלכות? מלכות עומדת על 12 בקר, מה שכתוב בפסוק. אומר רבי אבא, אחי הוא ודאי דדה ים מתקנה ביוד בית ביטרן על מין. כן הוא ודאי שהים הזה שהוא סוד המלכות מתתקן ביוד בית בחינות. בשני העולמות, הבנת? המלכות מתקנת ביוד בית בחינות. בשני עולמות, אז מה הכוונה? בתריסר לעלה רתיחין ממנן, ביוד בית מלאכים למעלה, שמרכבות הממונים שהשכינה שורה עליהם. זאת אומרת שלשכינה יש 12 מלאכים, כביכול שהיא שולחת לעשות מה שהיא צריכה לעשות. אומר בתריסר לתתה, תריסר שבטין, וביוד בית בחינות, למטה בעולם הזה שהם יוד בית השבטים שהשכינה שורה עליהם. זאת אומרת, יש שלושה שלבים. יש את המלכות באצילות. בריאה, יצירה, עשייה, 12 מלאכים. נו, בעולם הזה מי זה? זה יוד בית השבטים. נו, והיום? זה עם ישראל. כי כל אחד מעם ישראל הוא חלק מהיוד בית השבטים, פשוט. כיוון דחמה יעקב תיקון העילה, כיוון שמה? שראה יעקב תיקון העליון, דיינו שבאו הנשמות של אברהם ויצחק, והוא היה שוכב ביניהם. אתם זוכרים מה ראינו אתמול? שיעקב הולך להיפטר. מי בצד ימין? אברהם, הנשמה של אברהם. בצד שמאל, הנשמה של יצחק. הוא רואה את הנשמות של אברהם ויצחק, הרי היו יחצות חגת, שהם המרכבה לבינה. זאת אומרת, אברהם, יצחק ויעקב זה מרכבה לבינה. וחמה שכינתה כאם לקיבלה. וגם ראה את השכינה עומדת כנגדו שהיא רגל הרביעי של המרכבה. ואתה, זה דוד המלך. זאת אומרת, אברהם, יצחק ויעקב, מרכבה לבינה, אבל חסר רגל. כי זה ארבע רגליים, זה המלכות. כן, זה דוד המלך. באה להשלמה תיקונה, רצה להשלים התיקוניה, ביוד בית בניו שם כנגד היוד בית מלאכים. ומדה? הוא רצה להשלים את הרגל רביעי על ידי היוד בית שבטים. מי זה הבנים שלו? הבנים של מי? של יעקב. קרא לבנו היא תריסר ואמר לא נאספו. קרא ליוד בית בניו ואמר להם יאספו ואגיד לכם מה יקרה באחרית הימים. אז מה זה באספו? לא פה בעולם הזה. יאספו הנשמות. הנשמות, הוא רצה לאסוף את הנשמות, לעשות תיקון המלכות. היינו, התקינו, גרמיהו, להשלמה מאמנותה. תקנו עצמכם להשלים את סוד האמונה שהיא השכינה. זאת אומרת, אדם שמאמין זה השכינה. הוא מתקן את השכינה. האמונה מתקנת את השכינה.
אומר ומפרש, תחה זה תרסר שפנין, בארבעה דגלין, בארבעה סיטרין. בואו ראה כי היו בית שבטים, הם נחלקים לארבע דקלים, בארבע רוחות העולם. זאת אומרת שלוש, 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 שלוש. זה ארבע רוחות, זה השתים עשרה שבטים. וכמה דגלים, כמה דדרפו, היו במדבר כמה? ארבע, ארבע רוחות. כנגד מה שכתוב ביוד בית בקר, שלושה פונים צפונה, שלושה פונים ימה, כוונה צפון, צפון ומערב, שלושה פונים נגבה זה דרום, ושלושה פונים מזרחה זה המזרח. והים עליהם, זה המלכות, זה השכינה, ששרתה לו יוד בית שבטים. אז היוד בית שבטים והשכינה עליהם. והכי הוא ודאי, תלת שבטים, לכל סטל לארבעת רוחי עלמה. וכן הוא ודאי שגימל שבטים היו מסודרים לכל צד, לארבע רוחות העולם. והיינו תלת שבטים לדרועה דימינה. גימל שבטים שהם ראובן. הנה עכשיו בוא נראה את, את השבטים לפי הספירות. לפי הספירות. אז עשו את זה זה גם. ראובן, שמעון וגד, איפה זה? איפה זה? ראובן, שמעון וגד, זה דרום, זה חסד. אחוזים בגימל פרקים של הזרוע הימנית, שהוא החסד דמלכות. חסד דמלכות. מי זה? ראובן, שמעון וגד. עכשיו, הותלת שבטין לדרוע סמלה, עכשיו בגבורה. מי זה השלושה שבטים בגבורה? שהם יהודה, יששכר וזבולון. זה בגבורה. אחוזים בבית פרקים של הזרוע המסמלית, שהיא בגבורה דמלכות. בגימל פרקים, לא שניים. גימל פרקים, יפה. כי היד מתחלקת לגימל פרקים. אחד, שתיים ושלוש זה היד. אומר, הותלת שבטין לירקם ימינה, עכשיו בירך הימין זה נצח. מי זה השלושה שבטים? אפרים, מנשה, בנימין. האחוזים בגימל פרקים של הירך הימני זה נצח. זה דמלכות. זה נצח דמלכות. מה נשאר לנו עכשיו? את ההוד. הותלת שבטין לירקתה דשמאלה, זה גימל שבטים, שהם דן, אשר ונפתלי. דן, אשר ונפתלי. אחוזים בגימל פרקים של הירך השמאלית, שהיא העוד דמלכות. וגופה דשכינתה, אז איפה הגוף של השכינה? עליהו וגוף שהוא התפארת דמלכות שורה עליהם. הבנתה? אז זה הבקר. הבקר זה יד ימין, יד שמאל, ירך ימין, ירך שמאל, והגוף זה הים. זה השכינה. הדאוד הכתיב, והים עליהם שרומז על תפארת דמלכות. אז התפארת הכוונה זה הגוף של, הגוף של המלכות. עכשיו הוא מפרש. מה היא טעמה שאחוזים תלת שבטין לדרועם, ותלת שבטין לירקם, וכן לכולם. למה? למה אתה צריך לחלק שלוש שבטים לדרום, שלוש לצפון, שלוש למזרח, שלוש, למה ערב, למה? מה, זה מסתדר עם המלאכים למעלה, לא? מה זה? מסתדר עם המלאכים למעלה. מה פתאום, המלאכים זה למטה. הנשמה יותר גבוה מהמלאכים. טוב, מתכוון עם המבנה הזה. שאמרנו לפני כן, זה וזה וזה. לא, אנחנו מדברים על המבנה של הנשמות, לא המלאכים. המלאכים יותר נמוך של הנשמה, יותר נמוך. טוב. הבנת? כי המחצב של הנשמות הם על הספירות. והמחצב של המלאכים זה על הנשמות. אז מי יותר גדול? הנשמות יותר גדולים, יותר גבוה מהמלאכים. אלא רזה דמילה. אז למה? למה שלוש, דרום, צפון ומזרח? למה? הוא אומר ככה. הסוד של העניין, סוד הדבר, כי תלת קשרין עינון בדרועה ימינה. ותלת בשמאלה. ותלת בירקתה ימינה. ותלת קשר בירקתה שמאלה. שימו לב, כי זה ככה זה הכוונות של הרשש. מי שרוצה לכוון את הרשש, הוא חייב לדעת את היסוד הזה. שכל עבר, אני מחלק אותו לשלושה פרקים. וכל ספירה לשלושה שלישים. אם זה נקרא חסד, היד, כל היד זה חסד, הוא מתחלק לשלושה. אז הספירה מתחלקת לשלושה. הבנת? אומר ג' פרקים יש בזרוע ימנית. וג' בזרוע שמאלית, וג' בירך הימני, וג' בשמאלית. זה חשוב מאוד זה.
לגבי כוונות הרשש, זה חשוב ביותר. כל ספירה מתחלקת לשלושה, ולכן, אנחנו הערה של הספירות, ולכן האיברים שלנו מתחלקים בשלושה. השתכחו תריסר קשרים לארבע סיטרים. נמצא שיש י' ב' פרקים לארבע רוחות. פשוט, ארבע רוחות, י' ב' פרקים. שלוש כפול ארבע, י' ב', 12. וגופה עליי הוא והגוף עומד עליהם. השתכחו תריסר עם גופה כגוונה דלעילה. נמצא שם י' ג' בחינות יחד עם הגוף כעין של מעלה. זאת אומרת, י' ב' פרקים פלוס התפארת זה הגוף, כמה בחינות? 13. אומר מנהלן, מנהל לנו שכך הוא הסדר. מאיפה למדת? יש לך 13. אומר דכתיב, כל אלה, זה הפסוק, כל אלה שבטי ישראל שנם עשר. והם כנגד י' ב' הפרקים. ואתה? י' ב' פרקים. אז איפה 13? וזאת כתוב. כתוב וזאת זה המלכות. בגין דבא אשתלים חושבנה, לפי שהמלכות נשלם לחשבון של י' ג' כמה דהתמר והים עליהם מלמעלה שהוא סוד המלכות. למה יהודה ויששכר זיהו? כן. אנסמבל. זה כבר אנסמבל. אה, פסקו, אתה תשמע לה ויק יהודה. כן. אנסמבל ויק יהודה. יהודה של המלכות. וואלה. ישככר של התורה. נכון. הלו, איזה בולון זה כבר? לא פוס. לא, פסקו לה, איזה תודיר, למלכות, זה צד שמאל, זה לגבורה, זה לדיאפה. ואנו, לתורה, זה למלכות, התורה שבעל פה. תורה שבכתב, זה הקדוש ברוך הוא. מלתורה שבעל פה, כן? התורה שבעל פה, צריך להבין את התורה שבכתב, על ידי שתורה שבעל פה, זה המלכות. הבנת? אז מי זה התורה? זה יששכר. לכן זה אותו צד של המלכות. עכשיו למה זבולון? פוקה זבולון. למה זבולון זה? כי זה הפרנסה. הפרנסה גם כן בצד שמאל. זה הגבורה. כדי לקבל פרנסה, כביכול צריך את הגבורה. שבא מביא פרנסה לאדם. על פי דין. כן. טוב, לא גמרנו, אבל בעזרת השם, נמשיך פעם הבאה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.